כן, אז הבטחנו לכם אורח מיוחד שיבוא בפינת הסושיאל שלנו קצת לדבר קצת יותר לעומק על דברים שראינו, ואנחנו הולכים לנתח את יכולות המשחק של הקבוצות שלנו, של השחקנים שלנו, של המאמנים שלנו. יכולות המשחק לא בכדורסל, יכולות המשחק מול מצלמה. אז הנה, אחד האנשים שהכי מבינים בזה אולי בארץ, כוכב הילדים והנוער, איתי סגב. איתי, מה קורה? שלום גיא. אז בוא נתחיל בכלל, לפני שאנחנו מדברים על יכולות המשחק, בוא נדבר עליך, כדורסל, אתה איתנו, אתה אחד משלנו? אתה לא מתבייש, אתה מלחה פה תוכנית של כדורסל, אתה שואל מה הקשר בין איתי סגב לכדורסל, אולי אני קפטן, אולי אני... מה? אתה לא מתבייש? אתה שואל את זה, זה מעליב. איתי סגב, מה קרה? איתי סגב וכדורסל זה היום... מה הקשר של כדורסל הוא... מינורי, יש לי קשר בכלל, אני אוהב ספורט והכל, אבל בגדול אני עם הכדורגל, אני איש כדורגל, אז זה בסדר? אני חושב שאתם כוסים עליי? לא, מה אתה רוצה? לא, אני אוהב כדורסל, אני רואה הכל, אני בכדורגל ופולו סוסים בעיקר, בקפיצה במות כמובן. יפה, אז בואו נתחיל בלי לבזבז זמן, נראה את הפועל תל אביב חושפת את המדים החדשים שלה, תכף נשמע מה אתה אומר על זה. צופנו הוותיקים אולי כבר מתחילים לזהות את הרפרנס, צופנו המבוגרים יותר. וכמובן רפרנס לפרסומת המפורסמת של קסטרו, אדיר מילר, ליאור מילר, כמובן, ויעל אבקסיס. איתי, מה אתה חושב? איזה שנה אנחנו עכשיו? מה אנחנו עכשיו? לא, זה לא... מאיפה הביאו זה? מהנפטלין? זה כאילו... קודם כל, אני רוצה להמליץ להם, יש סרט חדש שיצא עכשיו, תרגיל השוטרים מתחילים 2. סרט מדהים, מדהים, הם ממש ברטו. כאילו, פחות, אם אתה עושה דבר כזה, זה היית מביא את לבן מרסר, זה התקופה, כל מיני כאלה. אבל... יש פה משהו לא אמין, כי אם הם עושים קסטרו, למה אין להם נעלי גלי? אז אם נדבר על יכולות המשחק שלהם, מה אתה אומר על יכולות המשחק דה פקטו? אבל גם כאילו, הרי הם עושים ככה והם מופתעים אחד מהשני, הם עושים הפתעות. מה, הם לא מתקלחים בחדר הלבשה וזה, הם לא מתקלחים, כאילו זה פעם ראשונה שהוא רואה את זה שלו. רגע, אתה אבל בכלל עבדת בזמן שהפרסומת המקורית צולמה עם יעל אבקסיס. מה אתה חושב שהיא הייתה אומרת על הפרסומת הזאת? יו, יעל, אתה צוחקת מזה. אתה יודע, מצחיק אותה. אני יודע מה, אני יכול, אני אשלח לה את זה, ואני אגיד לך, אני אשתן את התגובה. אז אנחנו מחכים לתגובה של יעל אבקסיס, ומיד בלי להסס ובלי לחכות, היריבה העירונית, בוא נראה מה הם עשו. וואי, זה עוד את קאטש. קאטש אפשר לסירה? בוא, צמא. עוד את קאטה שיוצא ממשרדי המועדון. תקשיב, איזה פלשבק יש לי. וקודם כל, קאטה באמת הוא מהגדולים, מהגדול מכולם, אבל אם באמת, כמו שבואו ננתח משחקית, אני הייתי עובד על זה שהוא מופתע. זה הדבר שהכי צחיק אותי שלי. כן. יפה, ויש קבוצה אחת שבאמת השקיעה השנה לא מעט בסושיאל שלה וביכולות המשחק שלה, עירוני נס ציונה. בואו נראה מה הם עשו ומה יש לך להגיד על זה. זאת הגרסה, זה הגרסה, גרסת הכדורסל של דני גיבור, אינני בוכה אף פעם, אינני חסין אף פעם, אינני חסין. עכשיו, זה באמת, אני פשוט חושב כאילו, אם אני עורך את זה מחדש, קשה להערך על המשחק, כי אין פה משחק, לערוך את זה בכלל, זה היה השיר, אינני חסין אף פעם, אבל מה שהכי מצחיק, שזה מדהים. בוכה, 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 נגיד שהוא היה בוכה, מאמין והכל.
טוב, שנייה, הוא חייך, אני רוצה את המתכון הזה. אחי, אני בתקופה לא פשוטה בחיים עכשיו. אז איך מבכי, כאילו, זה, הוא שכחן וירטואוז, איך הוא מחליף, הוא זיקית, זיקית. הוא בוכה, לפתאום הוא חייך בשניות. וגם תוך כדי, אחרי שהוא בוכה, מחייך, ואז גם תוך כדי הוא מסתכל לצלם, אז הייתי בסדר, כי מקבל אישור מהצלם, זה מדהים. זו זיקית, אינני בוכה. בית ספר למשחק על שם אלעד חסין ואחרונים חביבים. הפועל ירושלים, יכול להיות, יכול להיות שתראה פה משהו מוכר, או מישהו מוכר. לא יכולים להגיע להרבה משחקים, המנוי הגמיש של הפועל בנק יהב ירושלים. חוסך כסף, סוגר לכם פינה. לפרטים חייקו, כוכבית 9675. מה, גם נגד... כן, כן. מה, וגם 50% נגד... כן, כן. אין מצב, מה אני אמצא? כן. אני מת על איתי סגב, חולה על איתי סגב. אין, אני חולה על איתי סגב, חולה. עכשיו, אם אתה לוקח רק את הקטע הזה, דברים זה בפרומוים. איזה נרקסיסט מסריח, חולה על איתי סגב, חולה, אני מת על איתי סגב, וכאילו, איזה שמח על עצמו, נכון? תשמע, בחיי, אין מצב, קודם כל, אין מצב שאני אסתלבט על הפועל ירושלים, אני אוהב את הקבוצה הזאת מאוד, כדורסל. איתי סגב, באמת, אני מדבר על עצמי בגוף שלישי ובגוף ראשון בו זמנית, זה ענק. איתי סגב. הוא אחד האנשים המדהימים, הוא מקסים, אנחנו מדברים הרבה. עכשיו זה באמת, זה נורא מצחיקי. תשמע, לפחות בסרטון שלהם, הם לא מתיימרים, אנחנו עכשיו עושים צחוקים, שחקנים וזה. עכשיו, איתי סגל, תקשיב, מתקשרים אליי הרבה פעמים, עיתונאים. נגיד, אני לא שכח, היה משחק מקבי, שהוא היה מקבי. שהוא, אני, היינו במקבי. תכף תזכיר לי על זה משהו. התקשרו אליי, היה משחק, נגד הפועל ירושלים. עכשיו, קלטתי שהם חושבים שאני איתי סגב כדורסלן. התחלתי לטנף, סתם, כאילו זה יצחק אותי. אני מאסתי מקבי, שונא מקבי, די, וכל מיני כאלה דברים. עכשיו, אתה בטוח שאתה רוצה להגיד את זה? אבל אל תגיד את זה לאף אחד אחר, הם רצו את הסקופ בשבילהם, אתה יודע. יפה, אז איתי סגב, זה, אנחנו לא יודעים. איתי סגב שאיתנו עכשיו, תודה רבה. למדנו קצת על יכולות משחק ועל מה שצריך. ממש תודה שהצטרפת אלינו, ויש לי הרגשה שאנחנו עוד ניפגש בעתיד. כי אני מרגיש, אני לא הייתי משהו, לא הייתי כל כך טוב. לדעתי תומש היה יכול להיות הרבה יותר מצחיק ממני, אבל הוא הבריז, ובגלל זה אני סותם חור. אז אני חושב, יש לי איזו אופציה לסיים באמת במשהו מגניב. איתי סגב, איזה מהם, איתי סגב, כולם רואים, אתה יודע שהוא שיחק במכבי תל אביב בשנות ה-90? אנשים אומרים, הוא צעיר וזה, כאילו, אומרים, כאילו, בן כמה, הוא לא כל כך צעיר, הוא שיחק, כאילו, הוא לא כל כך, זה כמו שטוטו תמוס, הוא בן 55 כשהוא היה בנוער, נכון? אז איתי סגב, אומרים, הוא צעיר, הוא לא צעיר בכלל. הוא עוד בשנות ה-90 שיחק במכבי. מוכן? והנה הרמתי לך את זה. להרמה. יאללה, להתראות, תהיו בקשר. כן, אז זה איתי סגב, הגדול מכולם. ועוד פרק של תוכנית משחק מגיעה לסיומה. עידו אישן, מאיר טפירו. תודה רבה שהייתם איתנו. כרגיל, למדנו, החכמנו. עכשיו אנחנו קצת, אנחנו בני אדם קצת יותר טובים. אחרי ה... זמן הזה שהעברנו איתכם. אנחנו יוצאים להפסקת חגים, קצרצרה, מבטיחים לחזור ערב פתיחת העונה, לדבר על כל מה שהולך לקרות העונה, תוכנית משחק. חבר'ה, אנחנו חוזרים. תודה שהייתם איתנו.